חולה על הקבוצה הזאת ברמות שאי אפשר לתאר. כל דבר שאני קונה למשל, אז אני משתדל שיהיה בצבע כחול, שזה הצבע של הקבוצה. אני אוהב אותם, פשוט. תראה איזה יופי, תראה איזה יופי, תסתכל. תראה. איזה כיף שאת אוהבת הכל בצבע, אני גאה בך. 3, 4, כחול זה הצבע, מילים שער 4, לחן עממי. 3, 4 וכחול זה הצבע, כחול זה בלב, כחול זה הפועל, אותך רק אוהב. יש איזה שחקן ספציפי שאת אוהבת? מנור חסן, אבי יחיאל. יחיאל זה לא השם המלא שלו, אני רוצה לתקן אותך. זה יחיאל עולה, הוא העולה, אבי יחיאל. פתח תקווה להתעורר! אני חולה עליהם! משוגע לפועל. משוגע לפועל. יאללה הפועל! יאללה! אני בעצם באיזשהו מקום גם מתנתק, לא חושב על כלום, מתעסק רק בזה. זה בעצם גם ההתפרקות. זה הכיף שלי. זה לעבר חסן, יכול להגיע לרגל ימין שלו. חסן הופך את זה. ושער! הייתי בטוח לא אופסייד! הנה הוא פוסל את הגול! הוא פוסל את הגול! השופט פוסל, אני חושב, את השער. הוא פוסל את השער. בחיים לא היה דבר כזה, לא יאמן. אני כן משתולל, כן קופץ, כן... זה מין כור היתוך הכי מדהים שיש, כי פתאום אתה בגול, אני מתחבק עם אנשים שאני לא מכיר. אז זה חיבוקים, נשיקות.